מה אתם עושים? עכשיו תגיד להם מה עושים. קודם כל, מה עושים עם המפתחות? יפה. עכשיו מה עושים? אחרת, איזה כפתור? היה כיף, רוני? יפה. רוני, היה כיף? מי נהג? מי נהג לבד? מי? עוד פעם, רוני. בגיל 3, רוני כבר נוהגת על אופנוע. מה יהיה בגיל 4? הייתי נהג על משאית. בגיל 4 על משאית? לא בגיל 4? בגיל 4 עובדים מאחורה, מהחדון, ומה תעשי לי? הראש? כן, מגיל 4 עכשיו. כל הכבוד לרוני.